שלום חברים, אנחנו בדאונטאון של הרטפורד. הולכים לאכול סטייקים. אתם יכולים לראות פה מקום מאוד יפה, מאוד מתפתח. מלונות. יכולים לראות את האוכלוסייה, זה בערך 7 דקות נסיעה מהנכס. רק רגע. מסעדות. תראה איזה יופי, זה בערך 7 דקות מהנכס נסיעה. I'm sorry. לראות שהאזור מאוד מתפתח, יש פה הרבה אזורים שרואים שהם חדשים, דברים שנבנו חדש. זהו, אנחנו הולכים לאכול סטייק. יאללה אחי, מה מזמינים? יאללה, שיהיה בתיאבון.